היי זלדה, ערב טוב. אני מקווה שעכשיו כבר קצת נרגעת מההתרגשות הראשונית של ההפתעה שהכנו לך, אבל עכשיו את הולכת לצפות בהפתעה האמיתית שהכנו לך. לפני שתראי את זה, אני רוצה להתנצל מראש אם גרמנו לך לאיזושהי התרגשות שהיא מעל ומעבר למה שאת יכולה לספוג, אבל שבי בשקט על הכיסא ושימי לב מה הולך לקרות כאן עכשיו. את לימדת אותנו שההפקה עושים רק בגדול, אז אנחנו ננסה להגיע לרמה של ההפקה שלך, אבל זה יהיה קצת קשה. ישראל שמואל ואני הכנו לך את הסרט הזה, שתהיה לך גם מזכרת לכאן הבאנו אותך כשאת סובלת מכאבי בטן. וכבר במיון הבנו שמצבך בעצם קשה מאוד, אבל עדיין לא ידענו איזו הפקה גדולה את מכינה לנו. מכאן התחלנו במסע של הכרת השטח ובדיקת הציוד והמערכות של בית החולים. עברנו דרך מכונת סיטי, חדרי הצנתור. זוכרת כמה פחדת מהצנתור? איך שאלת אותי, ישראל, אני דואגת, אחרי מה שאני עברתי, זה היה כסף קטן לעומת מה שאת צריכה לעבור. משם הובלת במהירות לחדר הניתוח, שאותו למדנו להכיר היטב במהלך החודשים הבאים. כשהסתיים הניתוח, פגשנו לראשונה את האיש שילווה אותך ואותנו, צמוד לאורך החודשים הקשים הבאים, והלא הוא דוקטור שניידרמן. האחד והיחיד. טוב? אם הפורום קצת מפריע לך, לא, הפורום לא מפריע לי. אין לי כוונה לעשות מונולוג ארוך. אני רוצה להגיד כמה מילים לזכותה של זלדה. קודם כל אני רוצה לברך אותה מכל הלב על החלמתה המוצלחת אחרי כל התלאות שהיא עברה. היא הייתה מאוד חולה והיא עברה את כל המשברים ויצאה מזה בראש גאה על שתי רגליים. הצלחנו איתה למרות כל הקשיים, בעיקר לדעתי בגלל הנחישות שלה והאופי שלה והכוח שלה והחוסן הנפשי שלה והאמונה שלה שהכל יהיה בסדר. ואני חושב שיש על מה להתגאות באישה הזאתי, ואני מאוד שמח שפגשתי אותה, והייתה לי הזכות לעזור לה. ואני שוב מאחל לך בריאות ואריכות ימים, וכל טוב לעתיד. תהיו בריאים. תודה רבה. תודה רבה. מכאן עברנו למחלקה הכירורגית א' של כלי הדם. מקום שהפך בעל כורחנו להיות הבית שלנו לחצי שנה הקרובה במשך ימים ולילות. כשנדמה היה לנו שתוך מספר ימים תחלימי ונשב יחדיו לחוג את ליל הסדר כפי שתכננת ונערכת בהתאם, התבדנו, ובאותו ליל סדר ידענו את טעם המרור. וכמו שהזכרנו בתחילה, אצלך אין הפקות קטנות, ובשלב זה הכנסת אותנו לפרק ב' של ההפקה הגדולה. באחד הערבים הראשונים שהיית במחלקה, הייתי לידך, ופתאום קצב הנשימות שלך לא נראה לי. זה מאוד הזכיר לי את הנשימות שהיו לי כשהייתי בטיפול נמרץ. הזקתי את האחות, והאחות הזיקה את הרופא, ומיד התחילו להנשים אותך, כי המצב שלך הלך והידרדר.
דחפנו את המיטה כמו שהיא לתוך המעלית על מנת להגיע לטיפול נמרץ נשימתי. בדרך הפסקת לנשום, והמכשירים שהיו מחוברים אלייך הראו כאילו את בדום לב. זה היה הפעם הראשונה שאני הרגשתי כאילו איבדתי אחות. ניסים קפה, לא ידע מה לעשות, וככה הגענו לטיפול נמרץ נשימתי. חיברו אותך למכונה והתחלת לנשום מחדש, והרגשנו שכאילו חזרת אלינו מחדש מתנה. יומיים אחרי זה, כשהיית בטיפול נמרץ, אם את זוכרת, אני עמדתי מול הדלת. זה מצחיק, אבל זה עצוב. ואני רואה פתאום שאת עושה מין תנועות מוזרות כאלה שלא יכולתי לפרש אותה מהדלת. ופתאום שלפת לך את כלי הנשימה מהגרון, שחשבתי שנפל עליי עולמי. וכשהגעתי מהר לרופא והסברתי לו מה קרה וכולם רצו אלייך, אז את הסברת לי שזה לא יצא, זה השתעלת וזה יצא לבד. להזכיר לך, אם את לא יודעת, כנראה זה בערך 30 סנטימטר אורך, אבל קיבלנו את זה כמו שסיפרת. בשעות הארוכות שבילינו בחדר ההמתנה ליד הטיפול נמרץ נשימתי, גיליתי תופעה שבאותו זמן הדהימה אותי. מכל מיני מקומות בארץ, מכל גווני המשפחה הנרחבת, החברים, הגיעו אנשים שלא ראינו שנים, ששכחנו בכלל שהם קיימים. אנשים, חברים, ישבו איתנו, עודדו אותנו, עטפו אותנו, ובכל הזמן הזה אני רק חשבתי כמה חבל שאת לא מסוגלת לראות את הכמויות של האנשים שאוהבים אותך כל כך ואותנו. לימים זה נשכח כעינינו, אבל כשהערב עורב, אומר לך כך בינינו, פחות אבל עוד כואב, על מה שנפצע בי, נפצע והגליד, כמעט ואינני חושב. אני אתחיל מהסוף. כשראיתי את זלדה שבאה לבקר במחלקה והולכת יפה, כרגיל, ולבושה יפה ומחייכת, ופשוט לא יאומן מה שעבר בן אדם. והייתי עד כדי כך אולי לא בסדר, שהראיתי לחולה אחרת כמעט באותו מצב, איך נראים כשרוצים להבריא. וזה החלק שאני חייבת לציין לכל אורך הדרך. שהגיע מצב קשה מאוד, והיו ימים שלא ידענו אם תישאר בחיים או לא, ובדיוק התייחסנו שהחולה הזו הולכת, וכמה שלא נעבוד זה לא הולך. ויצא, ומשפחה מסביב, אני חושבת חלק שבאמת בלי שום חנפנות או משהו, חלק החשוב מאוד, תתחיל לשים גזר. החלק החשוב מאוד בהבראה של החולה, לדעתי, זה משפחה. לא פחות מרופאים שמנתחים, מאחיות שמנתחים מישבן, המשפחה, כי משפחה יכולה לתת כוח לחולה להבריא וללכת להיות יפה ולעשות תסרוקת וצבע במחלקה במיטה ולשים לק ולטייל ולתת את כל האהבה, זה מה שחולה צריך. ואותה זלדה שהגיעה אלינו מטיפול נמרץ, שבר כלי לחלוטין. ואותה אישה יפה שבאה לבקר אותנו לפני שבוע, זה שנות אור, אבל זה שנות אור של משפחה ושל חולה, וזה באמת אור בקצה. שכולנו רצינו לראות ככה, ואני פשוט גאה בזלדה, פשוט גאה. לא בי בעבודה שלנו, לא ברופאים, אלא בך בעצמך ובמשפחה, אין ספק. ואני יכולה לאחל בשם של כל הצוות שלנו, רק בריאות ואושר, ולהרבה שנות עם המשפחה יחד. תודה רבה. באמת ככה שתגיע. באותם ימים שישבנו בחוץ ובחדר ההמתנה בטיפול נמרץ, אני לא אשכח את כל המבקרים שבאו ועטפו אותנו, ואני כל הזמן מסתובב ואני מחכה לראות אותך לידי. הרי כל אירוע שהיה שכולם מתקפצים, זלדה הייתה במרכז.
ואת היית חסרה לי. והופ, הייתי חוזר על עצמי ואומר, שוכבת שם בפנים, מי יודע מה עובר עליה, ואנחנו פה כולם מתקבצים. היה לי קשה מאוד הדבר הזה. ביום הראשון שזלדה יצא מניתוח ראשוני, הלכנו הביתה כולנו לישון, ואמרתי שאני אחזור בבוקר. וכשחזרתי בבוקר לא יכולתי לישון, הלכתי מוקדם יותר. וראיתי שהיא נמצאת במין תנועה של כאילו רוחצים אותה או משהו כזה. וכשהתקרבתי לה הבנתי שבאותו רגע היא יצאה מניתוח נוסף שלא ידענו עליו שהיא עברה. זה היה מהמם לראות אחרי הניתוח, והדבר הראשון שהיא עשתה כשהיא פתחה את העיניים, היא מסתכלת עליי, מחייכת חצי חיוך וקוראת לי ניסים. זה עצבן אותי. עוד קטע, וזה שייך כבר לארנון. ארנון השובב שלך. לא נתן לאף אחד מנוחה. כל מי שהגיע. אתה רוצה קפה? אתה רוצה תה? אתה רוצה שתייה? וכל פעם היה לוקח לנו כסף ומביא לכולם קפה. הרעלת קפה ארנון עשה לנו. אחרי הניתוח השלישי, אני חושבת, אם אני לא טועה, ניתוח הרגליים הראשון שלך, שכבת בטיפול נמרץ, וזה בעצם היה הלילה הקשה ביותר שעברנו, ואני עמדתי לידך, הסתכלתי עלייך, מחוברת למיליון צינורות ומכשירים, ובכלל לא אותו אדם שאני זיהיתי כאחותי, ועמדתי לידך חסרת אונים, מסתכלת ולא יודעת מה לעשות. ראיתי אותך מתייסרת, ראיתי אותך סובלת, ועמדתי שם, הסתכלתי על הטלוויזיות, הסתכלתי עלייך, ופשוט עמדתי חסרת מנוחה. זזתי מרגל לרגל, מצד לצד, מחפשת לעצמי איזשהו מקום, ופתאום את פותחת את העיניים שלך, מסתכלת עליי, ואומרת לי בקול כזה שהיה צרוד בגלל כל הסיפורים כאן, אומרת לי את המשפט הבא, פישרס כקרס? הסיפור השני, זה מסופר על זה כשהיית כבר במחלקה ועשינו לידייך ימים ולילות. ממש ימים ולילות, מתוך אהבה. תמיד שהייתי צריך ללכת לישון הביתה והייתי חוזר מוקדם בבוקר, הייתי רואה טריקי ישנה על איזו סמיכה שם ברצפה והייתי כועס עליה. למה ישנת? מה פתאום ישנת? פה לא באים לישון. זה חלק מהעניין היה. אני גם רוצה להזכיר לך את אותו לילה שמטל נשארה בפעם הראשונה, שהחליף אותי, שאחרי שהייתי גמור. היה לך אח אחד עם דלקת ריאות, אחיין אחד עם אבעבועות, בעל אחד תשוש, ואח גדול מסטול לגמרי. ומיטל התנדבה להישאר לילה לידך, והייתי איתה עד שעה 10 ועזבתי אותה וחזרתי הביתה, ובבוקר באתי ב6, אמרתי מסכנה ילדה. להפתעתי ראיתי חדר מסודר, מבריק, נוצץ, כאילו היא במסדר המפקד. זאת הייתה הפתעה, ואני נשקתי אותה אז באותו יום בשבילך. עוד אחד מהדברים שנחרט לי עמוק בלב, זה כשראיתי את ניסים לידך, ימים ולילות, לא זז ממך, רצוץ, עייף, שבור, אבל כל הזמן הבן אדם הזה היה איתך לאורך כל הדרך, בלב ובנפש, ואני באותו זמן הסתכלתי על שניכם כשאת שוכבת והוא לידך, וחשבתי לעצמי באיזה מבחן עצום הזוגיות שלכם עומדת, ונדהמתי מהרגש, מהכוח של הזוגיות שלכם, וזה היה יפה. אני לא זוכרת בדיוק מתי התרחש הסיפור הבא, אבל הוא התרחש באחד מהרגעים הכואבים ביותר שהיו לך, בנוכחותי ובנוכחות ישראל, כששנינו עמדנו וטיפסנו על הקירות מרוב חוסר אונים, ואת שכבת על המיטה והתייסרת והעזת להתלונן ולהגיד, איי,
איי, ופתאום זה התפתח ל... איי, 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 ואנחנו שרנו ביחד איתך בהיסטריה נוראית. ועוד שלאגר אחד היה לך, אתה תספר אולי? השלאגר השני שלך היה, בכאבים הקשים שלך, כל הזמן קראת לאבא, היה לך גם הסבר מאוד מקורי לעניין. אבא בוא ללונה פארק. חוש הומור, אין מה לדבר. עדיין פוגעת, זה בא